ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לפודגוריצה, לטבילת האש האירופית של סגנית האלופה ומחזיקת הגביע מכבי תל אביב נגד יריבתה סוטייצקה המונטנגרית. קרן לסוטייצקה. רגע, בואו נראה מה מספק דוד זאדה, מספק כדור טוב ובעיטה של יונתן כהן מעל השער. הצהוב שני לקרצה, לאדום. כן, מכבי תל אביב נשארת בעשרה שחקנים, קרצב מצהוב שני, החמיר קצת השופט. ארוך של בובניה. נסיון מזווית קשה של מרקוביץ', כדור לא נכנס, אבל הור גדול מהיציעים. ענו לו מסתדר עם גלאזר. גלאזר. גררו! או, איזו הזדמנות. קבי בדקות האלה זה התגוננות בלבד, וזה כולל את ההצלה הנהדרת הזאת של פרץ. יש שריקת סיום, יש תוצאה של 0-0, שלאור הנסיבות קבי תל אביב יכולה להיות מרוצה ממנה, לאור היכולת לא.